שאנחנו לא יודעים אותם. אי אפשר להבין דרכך, שאתה לא קיים. מוח אנושי, הוא לא יכול להבין שהוא לא קיים. כי כל המציאות שלו שהוא קיים, הוא לא יכול להבין שהוא לא קיים. אז למה ראשון לפני החטא לא הבין את זה? לפני החטא. מוח אנושי של אחרי החטא, שלנו לא יכול להבין. אני מתפלל, אני משהו מתפלל, אני מנסה את אינוס חקודו. אני יכול לעשות, אני... שם, כמו היית חסם, אני... צחוק עליי, צחוק עליי. אני צחוק עליי פעם, אני משהו מתפלל. אין לי מילה אחרת, אני לא... אני אומר, אי עוד זמן פניך, שהנשמה האלוהית שלה, הנשמה האלוהית שלי, תסביר לנשמה האנושית שלי, מה שהיא לא נמצאת. מה שנגיד, אני לא יכול להסביר את זה, אני אומר לעצמם, שהנשמה האלוהית שלי, תסביר לך, אני עושה מילים האלה. במילים ובמילים האלה. אני לא מוצא נסוח אחר להגיד. אני יודע, הנשמה האלוהית, תסביר, אני לא רואה אותך. תסביר, תסביר.